אהלן חברים, אני ליר מבית הספר Old School New Values ונמצאת איתי היום ונסה דויץ' שהיא מורה בכירה לפילאטיס. היום אנחנו נראה לכם תרגיל מספר 16 ברפרטואר של ג'וזף פילאטיס, והוא נקרא The Season. אז ונסה מתחילה בשכיבה על הגב, בבקשה ונסה קחי אוויר ובהוצאת גלגלים הרגליים לאחור אל המחרש. אז בשאיפה תכפפי בפקים, תניחי לך כפות ידיים על הגב התחתון. ובהוצאת אוויר, שתי הרגליים עולות למעלה ונפתח פיסוק. רגל ימין הולכת לפנים ורגל שמאל הולכת לאחור, לספליט גדול. קחי אוויר ובהוצאת תחליפי לך בין הרגליים. ופעם שנייה, קחי אוויר ובהוצאה שוב תחליפי לך בין הרגליים. ולסיום התרגיל, בשאיפה שתי הרגליים עוברות לאחור מעבר לראש. בהוצאת אוויר שתי הידיים מתיישרות בין חזרה לגזרה. ניקח אוויר ובהוצאת תפרסי חזרה את עמוד השדרה, חוליה אחר חוליה. כשהאגן מגיע, תכפפי ברכיים, תניחי כפות רגליים. אז זה היה תרגיל הסיזון. תודה רבה שהצטרפתם אלינו, תעקבו אחרינו וניפגש בסרטונים הבאים. ביי ביי.